למעשה הפרויקט של עד לעד הוא חלק ממה שאנחנו מחנכים פה את הילדים לנושא של ניהול עצמי. למעשה זה מהווה איזשהו אירוע שיא שבמסגרתו הילדים מתחלקים לצוותים, הם מתנסים ולומדים איך לקיים החלטות יחד, איך לערוך הצבעות, איך לקיים הכרעות, איך לתכנן יחד, לחלום יחד ולבצע את הדברים בצורה מדורגת, שיטתית, סיסטמטית, ובסוף הם מגיעים לתוצאה שהיא חגיגה גדולה לתושבים כולם. בתחילת כל האירוע הזה אז עושים בחירות לוועדות ובחירת נושא. כל אחד בעצם מציע נושא, מי שרוצה, ועושים הצבעה על איזה נושאים בוחרים. ככה סיננו את כל הנושאים לשלושה ומהם בחרנו אחד. השנה בחרנו את גן עדן נגד גיהנום. הנושא שלנו הוא שכבה י"ב זה תרנגולים. חוץ מזה בוחרים גם ועדות שאחרי זה מתחלקות, יש ועדת מבנים שאחראית על כל הדברים האלה, ועדת החפשות, ועדת שואו, כל מיני כאלה. אנחנו משתמשים רק בחומרים ממוחזרים, משתמשים בבקבוקים למילוי, בקבובות, שזה בעצם עיתונים שמקפלים אותם. את כל זה מצפים בסלוטייפ, סוג ב' שאנחנו מקבלים, לא קונים נראה לי. וזהו, ועל זה ניירות רגילים, A4. כמה זמן חפשה לעבודה? בערך חודש וחצי, אנחנו עובדים על זה כבר. כמה זמן את מקדישה מבחינת העבודה? כמעט כל זמן פנוי שיש לי, בימים האחרונים. תספר לי במה אתם שונים למשל מכיתה י"א, י"ט? כי"בניקים יש הרבה דברים שלמדנו במהלך השנים בהכנה של עד לעד. בייחוד ביחסים בינינו, בעבודה עצמה, בשיטות של העבודה, איך לחלק את הוועדות, איך לעשות את זה כמו שצריך. אז יש לנו הרבה יותר ניסיון בזה. ואנחנו כבר מרגישים, אנחנו כמקצוענים בתוך המשחק הזה, שאנחנו שולטים בכל דבר ויודעים לעשות אותו ברמה הכי גבוהה, את הפיסול ואת התפירה של התחפושות. לדעתי עד השנייה האחרונה אנחנו נעבוד על זה. י"ב היה גם שאננות כזאת, הכל יהיה בסדר, אנחנו נסתדר וזה, נשאר המון המון עבודה לסוף, ואנחנו נהנים מזה, כאילו זה שיש עבודה זה טוב, ויש מה לעשות וצריך לעבוד ברבק ובהכי שאפשר, וזהו, פשוט נהנים מהעבודה. איך את מרגישה? שתהיו מוכנים או ש... אנחנו נהיה בטוח מוכנים, בטוח, וזה הכי כיף שבעולם עם כל השכבה ביחד. אורחים יקרים, התהלוכה יוצא לדרך מיד.
Night.